נמצא פה איזה מסר, אני חושבת שסן קומרה. סנת קומרה. כן. מברך קודם כל את הקבוצה על העבודה. ואומר בעצם שאנחנו עכשיו מרכיבים את עצמנו כקריסטל משותף, כמין מערך שלם שדרכו אנחנו נבנה איזושהי טכנולוגיה שהם עכשיו מעבירים דרכנו בבנייה של כולנו ביחד, כמשהו שיוכל אחר כך בהמשך להשפיע יותר על כל אותם הדיבורים שהיו לכם קודם לגבי הפוליטיקה, לגבי האנשים שכביכול נושאים בתפקיד. והוא מזמין אותנו, סליחה, הוא קודם כל מודה לנו שאנחנו פה, שאנחנו נכונים ושאנחנו שומעים את הקריאה. מזמין כל אחד מהקבוצה שיושבת פה להסתנכרן אל תואר ליבו, ובאמת מהאור הכי נקי שלנו להתחבר לעבודה של הקבוצה כקריסטל משותף, אין במי שהוא מורם ומי שהוא פחות חשוב. אבל הוא אומר שבעצם אנחנו, במה שאנחנו עושים היום, פתחנו התחלה של בנייה של קבוצה בטכנולוגיה שהם מביאים אלינו. תהיה. Do you need me to repeat it in English? אני לא הבנתי מה אומר בסוף טכנולוגיה שמה. הוא מדבר על זה שהם מורידים דרכנו טכנולוגיה של בניית מערך אנושי. משהו שכרגע אנחנו לא כל כך מכירים בממד שאנחנו חיים בו. אבל העבודה איתנו היא בעצם בונה כקבוצה, אנחנו בונועים כמערך שלם. אני רואה את זה כמו קריסטל שאנחנו כאילו מחוברים ביחד אליו. והכיוון שבעצם הם מכוונים את זה לעבודה, דרך אותו מערך אפשר יהיה להשפיע בצורה יותר בהירה, יותר עמוקה, יותר ממוקדת מאשר כל אחד לעצמו. לכן הם בעצם ביקשו את הקבוצה. הקבוצה, המסר שלו הוא בעצם זה. ברכות על זה שהגענו, ולראות שאנחנו עכשיו לאט לאט משתלבים למערך שלם. טוב, יש חיבורים מהראש. מה מהראש? תכף אני מנסה לראות מה זה. כמו שאני רואה את זה, הם עכשיו מחברים לכל אחד כאילו מין ערוץ של אור. עכשיו אני לא כל כך רואה את הצבעים שלכם. אצלי זה בצהוב, אז אני מנחשת שכל אחד מקבל אהבה. היי. כל אחד שיש לו איזשהו חוסר נוחות עכשיו בגוף, אתם יכולים לבקש, כי יש פה הרבה מאסטרים שעובדים על הגוף של כל אחד, פשוט לבקש לשחרר חוסר נוחות שאולי עולה, כי כדאי שנהיה בני נוחות. Jesus. Would you like me to repeat it in English, Jeff and Elia? If you'd like to, it's okay. Thanks. So there was a master that came here, and I think it's Sanat Kumar, which first he welcomed us all as a group to work with them, and he said that
They are now helping us to arrange the group like a one crystal, like one מערך, איך אומרים? Like one frame of structure. Structure. That working together to that goal we would like to reach here, and now descending new technology, not a technology that exists in the third dimension, but a higher one, to helping us to connect to light and to influence society and all that politician that we spoke about before in a higher level, in a lighter level. Later on, they're connecting. I can feel it in my head. I don't know if you're feeling, but each one of us connecting now to this structure. Now, as I saw the light that came to me in a yellow color, I just imagined that each one of us is having one flame of this seventh flame, or but maybe not, because I cannot see really the your connections now. And he also inviting each one of us to scan your body and watch it and see if there is any uneasiness, uncomfortable. Just ask them to help, because we are surrounded here by masters and beings, and they're ready to helping us. It's important that our body will be easy. Hi. You also said that as a group we are much stronger. True, yeah. Making a stronger effect. Yeah, you mentioned that as a group we are much much powerful than each one separately. That's true, thanks. Can I share something? Mm-hmm. Can I share something? Yeah, sure. See this Niwaz Mishi? הוא שיער מטולטל ארוך, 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 גלי מטולטל. בהתחלה הייתה לבנה, והיא שינתה את הצבע שלה לאדום. עכשיו, היא נורא מגניבה וחמודה ונעימה כזו ועדינה, והשינוי לצבע אדום אמר לי שהיא מנסה להגיד לנו שאנחנו צריכים לזכור את האדמה ולהתקרקע ולהזמין את השינוי שיהיה בתוך האדמה ודרך הקרקע, ושזה מאוד חשוב. לשים את הדגש על האדמה ועל החומריות של התהליך, ושהתהליך יהיה כמה שיותר חומרי שאנחנו מסוגלים, משהו כזה. So to ground it into the earth. Ground everything very, very strong, yes. Into the earth, so that the earth too will get healing, yes? The earth should get healing and we should be grounded, and this is how we can manifest this change that we want. If we make sure that we know what we're doing in our ground. So we need to be very, very attentive to our ground, to make sure that we are solid, strong in our ground. In the material aspect, you know? Because this is the only way that we can really manifest the change that we want. צריך להגיד שב-12 השתתפתי בסדנה של גלית ולאה העבירו. יש שם גם עבודה עם סמלים, ואני מאוד התחברתי לסמל שהיא קוראת לו, לאה היא... עצמה? הסדנה הייתה על עצמה, אני התחברתי למשהו שקוראת לו fulfillment, וזה בעצם הגשמה, וזה... כמו האנק שיש לי על החזה, זה, אבל פה יש לו שורשים כזה. וכשהתחלתי לעשות מדיטציה זה, אז ראיתי שזה כאילו הכתפיים והראש והעמוד המרכזי ושורשים.
ואחרי, בשלב שם עשיתי איזשהו סשן עם עוד מועצה שיש בינלאומית שאני מחובר אליה, ואז ראיתי את זה כ-12 כאלה שמתחברים מסביב לכדור הארץ, וכל אחד מהם השורשים שלו מתחברים, אני ציירתי את זה, אני אשלח לכם, אנחנו נעשה קבוצת פייסבוק, אז יצרתי כאילו סמל כזה, יותר קיבלתי סמל של כאילו קבוצה כאלה, שבאמת העניין הזה של האנקו מסמל את האינסוף שמתחבר לזמן והמרחב, ומאוד חשוב הגראונדינג לתוך הקרקע. אז אני רוצה לחזק את המסר שאמרת, שאני גם קיבלתי סמל, או כאילו המשך של הסמל שאליה תקשרה, זה כאילו הרחבה שלו לתוך מעגל. אני רוצה לחזק את זה עוד יותר. ביום חמישי מפגש של קבוצה שאני גם עובדת איתם, לפני חיברו אותי לצופני האדמה, הם קראו לזה. זה איזשהו סוג של ספרייה שנפתחה רק בתקופה הנוכחית, שבעצם יש שם צופנים מאוד מאוד, בדרגה מאוד גבוהה, שלא נפתחו כבר הרבה מאוד עידנים, שבעצם באים לחבר אותנו לתדר הגבוה של האדמה, ועוד רובדים שעד היום היו נסבה נסתר, ובעצם נוצר שם איזשהו חיבור מאוד משמעותי, וממש חיברו אותנו, יצאו מן, איך נגדיר את זה? כאילו את הקבוצה כולה חיברו לאיזשהו, לצופנים האלה, וכאילו השאירו חלקים שלנו שם, כמו במעין רחם של שורשים, שכרגע הם בהתהוות. זה משהו של תהליך שכרגע הוא בהתהוות של החיבור, ומדברים כל הזמן על השער של ה-21 לשלישי שעומד להיות. שהולך להיות שם משהו מאוד מאוד משמעותי, ובעצם מכשירים את השטח, את המרחב כולו, לקלוט את הצופנים הללו ואת האנרגיות האלה שבאות מהאדמה כרגע, ובעצם הם יראו שלמעשה כל מי שיתחבר לזה יאפשר לאנרגיה לזרום מהמקומות האלה של הצופנים המאוד משמעותיים האלה, אל המרחב כולו, ויהדהדו כאילו החוצה, ויתחילו ליצור את השינוי בעוצמות הרבה יותר גבוהות ממה שהיה עד עכשיו. וזה גם שילוב של האלכימיה באיזשהו דרך, כאילו זה האלכימיה הרי זה למעשה ליצור יש מאין. צופני האדמה האלה... זה התמרה. זה בדיוק. האלכימיה זה התמרה. זה התמרה? זה בין היתר, זה ליצור יש מאין? כאילו, עוד פעם, ככה הוא מסביר את זה, שזה סוג של התמרה, ששוב... זה חלק מהיצירה של יש מאין, כן? כן. נכון, זה חלק מהיצירה, והם מדברים על זה שהאדמה היא החומר היוצר. נכון. כאן, לפני כדור הארץ. זה החומר שממנו אנחנו יוצרים את המציאות למעשה. וברגע שנתחבר לתדרי האדמה הגבוהים, אנחנו נוכל ליצור בתדרים הרבה יותר משמעותיים וגבוהים ממה שעד היום הבנו שאפשרי. נוכל להחזיק את זה, נכון. האדמה הוא מממש את הדברים. זה עוד דרגה בהתפתחות האנושית הגלובלית. למעשה שהולכת להתרחש כרגע. אז עוד מדויק. החיבור לקרקוע, וגם השורשים שהתחלנו איתם, הם נועדו לקרקע אותנו. 21 לשלישי. כן. יום השוויון. כן, ביום השוויון יש שם משהו משמעותי. כן. האור מתחזק. לשלישי, כן. ספרינג אקוינוקס. כן, הם קוראים לזה עוד פעם לפי... לפני כמה שנים עשיתי מפגש, ואז הוא נקרא שער פריחת הדובדבן, ומשום מה מתעקשים לקרוא לזה אותו דבר. אז פריחת הדובדבן קשור... שרי בלוסם גייט? איך? שרי בלוסם גייט. יש פסטיבל שלם. באמת? נכון, ביפן. נכון. אז זהו, בזמנו אפילו לא ידעתי את זה, ועכשיו כבר יודעת בעקבות השער שלנו. כי זה אוויר. זה מעניין גם כי דווקא היפנים הם בהרבה מאוד רמות הם הולכים מאוד כאילו לא אנדולוגי אבל זה מאוד מקורקד איזשהו וכאילו באיזשהו מקום הרבה מהעולם מבחינת הצורת עבודה, הצורה של מה שעושים, הם מאוד מכבדים את הדרך שהיפנים עושים שזה מלא חריצות והמון עבודה ביחד
יש להם עוד הרבה מאוד מה לעשות שם, אבל... ובמובן הזה דווקא ספציפית, זה מעניין שאת אומרת את זה על ה-Cherry Blossom, שזה משהו שבא משם, כן, הם ממש מחזורים את זה לאנרגיה הזאת, וגם מהאנרגיה של העץ. זה קרקוע, וזה הפירות, וזה להביא את הזרימה של שמיים וארץ. יש לזה הרבה...